אף פעם לא הבנתי למה כל החשיפה זורמת לנהר אחד. קוראים לו נהר המיינסטרים. כשחושבים על זה אני מבין שבאמת לאנדרגראונד אין חשיפה כמו למיינסטרים. אתה כל כך, כל כך צודק. כל כך צודק שזה כואב. למה צריכה להיות הפרדה? זה כל כך נורא, זה מכעיר. מדוע ולמה יש קיפוח בין המיינסטרים לאלטרנטיב? כולנו שווים לכולנו שירים. אז מה אם יש הרבה סגנונות? יש אחד שברוק, יש אחד שבראפ, אחד שבפולק ובטרנס. יחד נפריח יונים לשמיים, נסתכל לכולכם בעיניים ונדע שהפרדה היא לא טובה בכלל. היא יוצרת מחנות וגורמת לחילוקי דעות. למה צריכה להיות הפרדה? זה כל כך נורא, זה מכעיר. מדוע ולמה יש קיפוח בין המיינסטרים לאלטרנטיב? אני בז להפרדה, כולנו ילדים של אהבה. למה צריכה להיות הפרדה בין אריק ברמן למידנייט פיקוקס? הרי שניהם מוזיקאים, וזה כתוב בעיתונים. תקשורת את כל כך מלאה בארס. אין הבדל בין פגישת חוטפי הגופות לקרן פלס. לא, אחי, אין הבדל. כולם מנגנים מנגינות. כולם מנגנים מנגינות וצלילים. כולם פה ביחד עכשיו. ואקורדים. כולם מנגנים מנגינות. ללא ספק. ללא ספק מנגנים מנגינות. תודה קוטג'. תודה קוואמי. פיני חדד ורון שובל. איפה אתם? איפה אתם? בוקר